קריית אונו היא אחת הערים המבוקשות באזור המרכז, היא קרובה לתל אביב, אבל בעיקר היא מבטיחה איכות חיים. כשמדובר על איכות חיים זה גם המראה. כמו שאפשר לראות פה, הם לא משאירים שטח לא נטוע. הכל נטוע, צמחייה מקומית, לא צריכה הרבה השקיה, עמידה, הכל. אני נוסע ככה כבר מרחק מה, לפחות ברחוב הזה, לכאן שרק אפשר, שמים עצים, הפרדה נהדרת בינינו לבין הכביש. שביל אופניים ארוך ומסודר, עם נקודות לתיקון אופניים, משאבות. כיף לראות, כיף להסתובב.